הצפון מאירים לכם את הדרך הביתה. עם עליות המחירים בשנים האחרונות, אנחנו שואלים את עצמנו כל מיני שאלות, איך אנחנו יכולים לחסוך. אז אחת השאלות שמנסים בונים מדי פעם מעלים, זה האם בכלל אפשר להסתדר בלי אדריכל? אולי אפשר לקחת בכלל רק מהנדס? קודם כל חד משמעית כן. אפשר לקחת רק מהנדס לפרויקט, מהנדס מוסמך גם לייצר תוכניות אדריכליות, וגם להגיש בקשה להיתר, וגם להוציא היתרים לפרויקט, אוקיי? אז טכנית, אפשרי. יש לזה יתרונות וחסרונות. קודם כל, היתרון המשמעותי ביותר הוא הכסף. מהנדס גם ככה יהיה בפרויקט שלנו, הוא חובה בכל פרויקט בנייה, ולכן הוא בכל מקרה יהיה שם. כמובן שהתשלום שהוא ידרוש על רק קונסטרוקציה, לעומת גם הגשה ותכנון הבית, זה תשלום אחר, אבל ההפרשים, אני כבר אומרת, הם לא הפרשים ששווים לעלות אדריכל. אוקיי? כמה למשל ייקח מהנדס שגם עושה את ההגשה להיתר? הוא יכול לקחת 20, 25, בצפון. אני לא יודעת מה קורה במרכז. 20, 25, כולל קונסטרוקציה. כולל קונסטרוקציה חד משמעית, הם יכולים, יש מחירים כאלה בשוק. וזה חוסך משמעותית, כי זה לא המספרים של אדריכלים, חד משמעית, ואם אנחנו לוקחים את המהנדס בנפרד, אנחנו כבר בסביבות ה-10-15, אז תוסיפו לזה עלות אדריכל, אנחנו כבר קופצים פה למספרים הרבה יותר גבוהים, אבל, כמובן שיש אבל, מהנדס מתכנן טכנית, הוא יתכנן לכם סלון, מטבח, חדרים, חדר רחצה, יהיה לכם את כל הפונקציות. אם אתם תהיו מעורבים מספיק ותצליחו לקרוא את התוכניות כמו שצריך, והוא ייתן לכם את התוצרים בזמן, בקצב שהייתם רוצים, אז אתם תוכלו להנחות אותו לתכנון הבית שרציתם. אבל אתם תצטרכו להיות מאוד מעורבים ומאוד אקטיביים בתהליך, גם בהסתכלות הרוחנית, תחושתית, פרופורציונלית, אפילו לפעמים טכנית, ברמה של כמה מרחק אני הולך מהסלון לשירותי אורחים למשל, או מהסלון לחדר שינה שלי. ענייני הפניות, שמש, רוח, פחות נכנסים שם בשיקולי התכנון. שוב, סליחה שאני מכלילה, יכול להיות שיש יחידי סגולה שכן נוגעים בזה, אבל מהנדס כשמו כן הוא עובד טכנית, הוא ייתן פרופורציה של חדר שהיא תקנית. האם היא נוחה? האם היא נעימה? האם אני אוכל להכניס חוץ מהמיטה והארון גם שולחן? לאו דווקא. כי יהיה לי פה מינימום, הממד יהיה לי מינימום. האם הוא ייקח בחשבון שבממד הזה גם אחד הילדים שלי ישן, ואני צריך פה 12 מטר ממד מידה פנימית, ולא 9? לאו דווקא. אוקיי? אז אם אני אומרת כותרת בין מהנדס לאדריכל, אני אקבל תכנון טכני. מעולה, אז אפשר להגיד שזאת הייתה תשובה אובייקטיבית של האדריכלית טל לוי, האם בכלל צריך אדריכל? כן, לגמרי. תודה רבה, טל. תודה ראם. כוכבי הצפון מאירים לכם את הדרך הביתה.